אני רציתי להגיד לכם משהו, חזקו שמיוחד לך. אתה אומר הרבה בפרקים, אתה מחמין נגיד ליניב. ואז חושבים שאתה פשוט טועה בשם שלי, כי לא יודעים מי זה יניב, אתה מבין? לא אכפת לי. הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו, הפסקת פרסומות. פאנל פודקאסט על תעשיית הפרסום. הפסקת פרסומות, תודה שהצטרפתם אלינו הפרק ה-14. אנחנו פאנל פודקאסט על כל מה שקורה בעולם הפרסום והשיווק, כחלק מרשת הפודקאסטים של רדיו 103 FM. והשבוע, בזמן שכולם מדברים על התפרעויות של הסטודנטים בארצות הברית, למה לא מדברים על ההתפרעויות של הסטודנטים בישראל? אתם יודעים איזה טירוף קורה במלגת פרח? אתם יודעים כמה משוגע צריך להיות כדי לשלם למכללה 120 אלף שקל וללמוד חצי שנה מהבית? פרק חובה לכל סטודנט ישראלי או לסטודנט אמריקאי שבחר לא להירשם למגמת אינטיפאדה. וגם, האם עדן גולן תהיה הזוכה השישית של ישראל באירוויזיון? לא, אבל לפחות אנחנו יכולים לנסות. חברי הפאנל בקמפיין הסברה ראשון מסוגו שיגרום לכל המדינות סביבנו לתת דוז פועה. לא נסיים לפני ידיעות המבזק, ואם שמרית תספיק להיכנס לרפיח, היא גם תגיע לשידור. ניב דשא, חזקו ששורון ואלת פרג'וני יהיו כאן בפרק הזה. אני תמיר זוהר, ועכשיו הפסקת פרסומות. זה לא פרק 14 במספר, לפי הספירה שלי, ספירת העומר, שאסור להגיד איזה יום אתה סופר עכשיו, אל תפילו אותי, אל תכשילו אותי. חזקו, שאיזה יום אתה סופר היום? אתמול היה 14. בדיוק. איזה שטויות מדהימות. היי, לא לדבר ככה. אלעד פרג'ון כאן. אלעד פרג'ון כאן, היי אלעד, מה נשמע? היי, מה עניינים? בסדר גמור, כיף שאתה פה, אתה מתרגש מאוד להיות פה, כל החיים הכינו אותך לרגע, אתה יכול להגיד את כל ה... קומפלימנטים עכשיו. מאז שנולדתי, הכינו אותי לרגע הזה. איזה כיף. אני לא יודע מה לעשות אחר כך, אבל התוכנית תיגמר. אחרי זה יוצאים פה לרחוב ו... כן. זהו. חזקו שרצה להגיד משהו על ההיכרות ביניכם, ככה זכור לי, או שאני טועה. אתה טועה. מצוין, תודה רבה. אני רציתי שתגיד מי הוא, מי הוא, מה הוא, מה הוא עשה בחייו. נכון, זה חשוב. תראו כמה אני זה. הוא מנכ״ל של חברת מדיה ופרסום. האיש הזה מנכ״ל. כן. ראית איך הוא נראה? עם הכובע וזה הכל, כן. שנקראת לג'נדרי מדיה. אמת. כן? עובד עם לקוחות גדולים, בסדרי גודל יפים, מכובדים. יש פרסום, יש קריאיטיב, אושייה. והוא כאן איתנו בפרק הזה כדי לתת את האינפוט שלו. מרגש, אני תמיד נהנה שיש ארבעה גברים. זה אני פחות אומר, אוקיי, פחות אומר אוקיי. בחוגים מסוימים. כן, בסדר גמור. יופי. טוב, יש לכם משהו חשוב להגיד לפני שככה נצלול לפרק? אני רציתי לספר לכם שהייתי לפני שבוע במדבר, והגעתי למסקנה. שזה המקום הכי חם והכי קר בעולם ביחד. טוב, אני באמת חושב שאנחנו צריכים לצלול. לנושא המרכזי. ועכשיו, הנושא המרכזי. קבוצות הספורט הטובות בעולם, אחוות, מסיבות בעירום, ומהחודש האחרון גם חוג לשחרור פלסטין. גם אלה ועוד דברים נוספים יחכו לכם בקולג'ים המובילים בעולם. אצלנו בינתיים בישראל, בשבוע שעבר נפל אצטרובל במכללת תל חי. אבל לא רק באקדמיה הישראלית. גם נפל טיל, לא? זה קרוב. כן, זה באזורים האלה. אבל לא שבוע אחרון. למשל, בתרצה גרנות ב-ACC, שבוע שעבר הוחלף קוד בקודן, נשים את הצחוק בצד ואת שכר הלימוד בפרונט, סטודנטים לקריאיטיב, לשיווק, לתקשורת, עכשיו הזמן שלכם לשמוע אותנו, זה קטע שהוא חובה, אנחנו הולכים לדבר פה על היתרונות, על החסרונות, מה אנחנו חשים בכלל על לימודי תעודה, תואר, כל הדבר הזה, יש פה שני תלמידי תואר ראשון, סטודנטים לתואר ראשון, ניב, לשעבר, מזמן, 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 איזה תואר עשיתם? ראשון. ראשון? התחלנו בראשון, קודם כל, אמרנו נתחיל, נראה מה יהיה. עבר כבר זמן, אתם לא יכולים להשלים? קודם כל, אני ותמיר, תמיר ואני, אנחנו, כמו שאנחנו קוראים לעצמנו, קודם כל, הכרנו בתואר ראשון, תמיר ואני, במכללה הנהדרת, הנפלאה, מדהימה, רופין, בתואר כל כך טוב, שהוא כבר לא קיים, סגרו אותו. מה אתה אומר? אמרו אחרי הצלחה, אמרו אחרי הצלחה אדירה, זה התואר לאנשים עובדים, BA למנהלים, מה שנקרא מנהל עסקים, היינו תוך כדי קריירות מרשימות, ושם הכרנו, אגב, אני עכשיו צחוק בצד, אני תמיד אומר שהדבר היחיד שקיבלתי מהתואר זה תמיר. תודה רבה. עכשיו צריך כזה להיות... אבל באמת, חוץ משכר לימוד... משגע. משגע, היה סבבה, היה בסדר, היו 3 שנים נהדרות,
נתן לי כלים של ישיבה על התחת, אבל לא באמת, זה לא כמו שעוד רגע אתם בטח תדברו, וחזקו שהוא מרצה, בנוסף לזה שהוא שופט, שופט, ששמע בפרק מרצה, האחרון, כן, הוא גם נכון, מרצה נכון, בתרצה נכון. גרנות, שזה פיור, קריאיטיב, לימודי קופי, אנחנו עשינו תואר שהייתה בו התמחות שיווקית, כן? כן. יש שיגידו, יש שיגידו שגם לא, אבל... התמחות קלה, כן. היה נחמד, אני לא יודע מה דעתי המוחלט על תארים אקדמיים, בסוף עשיתי רק אחד, את הראשון. את הראשון עשית. את הראשון, אבל קראתי שם את אמיר, אז סתם שתדעו. תראה, אני עשיתי את כל התארים, אז אני אגיד לך ש... יש לך תואר אבירות? אתה סר? כן. אבל אני מעניין אותי, פרג'ון, אתה לא למדת כלום? גם לך אין תואר. אתה חסר השכלה, אתה בור? חסר השכלה בכללי, כן, אבל ספציפית למדתי בפתוחה, התחלתי תואר בהנדסת תעשייה וניהול. זה אף פעם לא סיימתי תואר בפתוחה. תחשבו אם היה את המהפכה, את המלחמה בקמפוסים באוניברסיטה הפתוחה. זה לא היה קורה. זה פשוט, יש בזה נקודות זכות? לא. נכון. אז לא רוצה. לא מגיע, נכון. כן, לא ראיתי את הקמפוס בחיים, אני לא יודע איך הוא נראה. מה הקונספט של האוניברסיטה הפתוחה? זה כזה דמוקרטי כזה? זה כאילו עושים שרוצים? איך זה עובד? זה אנתרופוסופי. זה פשוט, אתה לומד מהבית. זה מאוד קשה ו... אבל מתגמל, למרות שלא סיימתי אז. אז כזאת, בסופו של דבר אתה מנכ״ל של חברת מדיה, ולא למדת, אין לך תואר בתקשורת. אין לי תואר בניהול ובתקשורת, לשותף העסקי שלי יובל פרידמן יש תואר בתקשורת, מבר אילן. הוא חולק איתך את התואר שלו, הוא מספר לך דברים? אתה יודע, סאבלט. אגב, אתה יודע איך חזקו שפר מסלו תואר ראשון? איפה? ברחוב הנשיא הראשון. זה רפרנס לפרק הקודם, וזה ההיילייט של הפרק הזה, אפשר לשמוע. חבר'ה, מי שלא האזין, עכשיו לשמוע, ואז נחזור לפרק. יש עכשיו מאזינים שאומרים, פאק, מה, יו, מה זה אומר? שמי, אולי לא למדתי במכללה כמו שלכם, אבל עשיתי שיעורי בית. איזה מלך. וואו, עולה, אף פעם לא עשינו בדיחות של הפרק הקודם. כן, זה טוב שבאת, יפה, אני שמח, אוי שיט, אמרתי יפה, אמרו שנפסיק להגיד יפה. אני רשמתי בדיחה, מה הדבר הכי קשה בללמוד תקשורת? להחזיק את המגש. זה בדרך כלל אומרים את זה לסטודנטים למשחק. אומרים את זה לסטודנטים למשחק. לא, אבל תראו, בעולם שלנו, חזקו שעוד רגע אני אתן לך לדבר, כי נראה לי רק לך יש דברים חשובים להגיד על הפינה הזאת. אין באמת תואר שמכין אותך להיות, בעיניי, פרסומאי. עכשיו, מה זה פרסומאי? זה יכול להיות קופי, זה יכול להיות ארט, זה יכול להיות מפיק במאי, סבבה, אפשר ללמוד בימוי והפקה טובה, אני נכנס לבבושקות של דברים. אבל התארים האקדמיים, גם אלה שמוכווני שיווק, פרסום, תקשורת, הם לא באמת מכינים אותך לחיים האמיתיים, אבל אולי, וזאת תהיית על, האם יש בכלל תואר שמכין אותך לחיים האמיתיים? וואו. שאלה. אני אגיד לך רגע מה אני חושב. אני למדתי לימודי תעודה בתרצה גרנות, ואני גם מרצה בתרצה גרנות, אז אני משוחד. בשופט. בשופט. גם שופט בגרנות, בכלל. כן. אם היו שואלים אותי, עד לפני כמה שנים, אם היו שואלים אותי, אני רוצה להיות קופירייטר במשרד פרסום, מה כדאי לי לעשות, יש לי תואר, הייתי אומר, התואר לא עוזר לך בכלל, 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 אל תלך לזה, ואם התחלת בזה, זה לא יעזור לך בקורות חיים, אם, כן. אם תנסה לגשת למשרד פרסום. היום אני מבין שדווקא יש כאלה, ובסוף הכל נופל ונגמר, מתחיל ונגמר, לא נופל ונגמר. לאט לאט, כן. זה נופל וקם, או מתחיל ומה שאתה רוצה. הכל מסתכם בתיק עבודות. מסתכם ונופל, כן. בתיק עבודות. נכון. עכשיו תיק עבודות זה אפילו לא חייב להיות תיק פיזי או דיגיטלי, זה יכול להיות גם דברים, פשוט דברים שעשית. כן. נגיד אתם, שניכם, אני מצביע פה על תמיר וניב. כן, זה... אתם עשיתם הרבה דברים עוד לפני שהקמתם משרד פרסום, או אפילו שעבדתם במשרדי פרסום. היה לכם דברים שכלולים בהם תוכן וקונספטים וקריאטיב, ויש כל כך הרבה דוגמאות כאלה. האמת ששאלת בהתחלה אם יש משהו מעניין לספר, רציתי לשאול אם יצא לכם לשמוע את הדבר הזה של עידו קציר, שאני אפילו לא יודע איך קוראים לזה, הדמות שהוא יצר, ג'ו האוזב, משהו כזה. לא שמעתם על זה? לא, לא. סגל, מה אתם מדבר? וואו, תקשיבו. ירד בעריכה. עכשיו, לא, לא, לא. להפך, התווסף. התווסף לעריכה. נוסיף לזה אקו. אתם תיכנסו לספוטיפיי אחרי שתשמעו את הפודקאסט הזה, ותחפשו, הוא פשוט יצר דמות של מישהו כזה לטיני, ששר שירים בעברית עם מבטא כזה מאוד לטיני של פעם כזה. אה, שמעתי לה, ב-AI. לא יודע שזה עידו קציר. אוקיי. זה שלו, והוא עושה כל מיני שירים כמו אסתי קוקוס, שזה שיר על מישהי טיפשה. מה הקשר, אבל מה שאנחנו מדברים? איך זה קשור? כן. עידו קציר הוא בן אדם שהייתה לו תקופה במשרד פרסום,
והוא עזב את המשרד פרסום שלי, הוא הבין שהוא גדול על משרדי הפרסום, אבל הוא התקבל למשרדי הפרסום בזכות זה שהוא עשה הרבה גגים קונספטואליים. הוא לא למד את זה. הוא לא למד. והוא אחד המוכשרים והמוכרים בתעשייה והמוערכים בתעשייה, צריך להגיד. אני התפקיד הראשון שלי במשרד פרסום, הייתי, לא למדתי עוד שום דבר, לא לימודי תעודה, לא כלום. הם קיבלו אותי, הם אמרו אחרי זה שהם קיבלו אותי, כי הם נכנסו לפייסבוק שלי וראו שפרסמתי פוסט בפייסבוק ביום שכולם העלו קשת בענן, אני העליתי תמונה של חץ וקשת וכתבתי גם היום, גם אני העליתי קשת. אז זו הסיבה שהתקבלתי, זה היה תיקה. הוא מאוד גרוע. הוא לא קיים היום. יש משהו שקיים שדרכת בו, שלא השארת אדמה חרוכה? אני כמו טאנוס, אני דורך והדברים נעלמים. משמיד. לא, אבל טאנוס משמיד חצי מהדברים, אתה שמעת 100%. תכלס. לא, עדיין יש לו בכל זאת משרד מאוד מעורך. איך הוא מגן עליי? שנייה, אבל לא יש לי שלך, הוא 50% שהשארת. תכלס. 50% החשובים. רגע, אבל האמת שזה חשוב מה שאמרת, בגלל שיש לא מעט אנשים שאומרים, אוקיי, אז אני לא אלמד, לא תואר, ואולי אפילו לא תעודה, אני כותב דברים, יש לי כל מיני גגים בפייסבוק, יראו שאני מצחיק. כן. מה, אז לא ייתנו לי לכתוב גם תסריטים מצחיקים כפרסמות. אז אני חושב שיש הבדל בין להיות כותב טוב, או אפילו איש קריאטיבי, ללהיות קונספטואל. רעיונאי. כן. זהו, קונספטואל. אפרופו עידו קציר, רוב הגגים שלו זה לא גג וגג וגג וגג, זה קונספטים, זה פינות, נכון. נקרא לזה, יש לו פינה של התרלות בטינדר, ויש לו פינה של יצירת כותרות פיקטיביות בוויינט, זה הכל דברים שיכולים להמשיך להתגלגל, זה קונספט. אתה ממש מאוהב בו. אני מת עליו. אני גם, אבל אני באמת חושב שהוא דוגמה קיצונית לאדם שיכל לעשות את זה גם בלי לימודים, ובלי להליב את מאזיננו, שהם באמת תותחים אחד אחד ותותחיות, אני חושב שרוב האנשים צריכים ללכת וללמוד, ולצבור ככה ניסיון. גם אם הם ילכו וילמדו תקשורת במכללת ספיר, וזאת תהיה הפעם הראשונה שהם ידברו רגע על מיקרופון, ויוכלו, אני סתם נותן כדוגמה את ספיר, לכל בית ספר לתקשורת יש חוג רד, מגמת רדיו, לעשות את זה פעם ראשונה, אני חושב שזה עדיף, כי הם לא יעשו את זה בבית, ואם הם יעשו את זה בבית ויקימו פודקאסט, מעולה, אני לא בטוח שיהיה להם את הכלים הנכונים, או את ההבנה למה הם עושים נכון, ומה פחות נכון. ויש מקום ללמוד, זה לא דבר רק כל כך ללמוד. ברור שלא. בגלל זה אמרתי שבסוף זה מסתכם לתיק עבודות. כלומר, כן. לא משנה אם למדת 4 שנים, או עשית 5 קורסים מעשיים וישימים בתרצה ובבית ספר ובכאלה, בסוף אתה חייב תיק עבודות. נכון. אני חייב להגיד שאני מקבל המון תיקי עבודות של כל מיני אנשים, גם ממכללות שאני מרצה בהם, וגם מלא, כי הם מכירים וכזה יודעים. לא מזמן קיבלתי באותו שבוע 2 תיקי עבודות, מאותו מקום, אני לא אגיד את המקום הזה, בגלל ששני תיקי העבודות האלה היו מביכים ברמה שאמרתי לעצמי, איך המקום הזה מאפשר לעצמו שזה יהיה הפנים שלו. כן. איך, כאילו, אתם צריכים לבנות תיק עבודות, בין אם אתם סומכים על עצמכם שתעשו את הדברים האלה, כמו שאמרת, פותחים פודקאסט או כותבים ברשתות וכאלה. כן. ובין אם אתם יחד עם המרצים שלכם, לא משנה אם זה מכללה או אוניברסיטה או בית ספר מקצועי או קורס, תבנו תיק עבודות ותשבו עליו טוב. תשבו עליו טוב. ואז הוא יהיה כזה דק. בדיוק, בדיוק, והוא יוכל להשתלשל. אני אגיד מה שאני לא מאמין שאני אומר, כי כל המורות בבית הספר שלי עכשיו הם... התלשות האוזניים. התלשות השערות. אני חושב שעצם זה שמישהו למד משהו, גם אם הוא למד, אצלנו יש מנהלת לקוח שלמדה פסיכולוגיה. מה הקשר? אבל עצם זה שלבן אדם היה תתחת, לשבת וללמוד, ואת המכוונות הזה אומר עליו משהו. לא יודע אם זה אומר שהוא, זה לא מעניין אם הוא מצטיין או לא, זה גם לא הדבר שאני מסתכל עליו בקורות חיים שאני מגייס, אבל יש תפקידים שזה לא בהכרח חייב לשבת בדיוק על התפקיד, אבל זה אומר משהו. אתם מבינים מה אני אומר? אני... יפה, אלעד הצביע. אלעד הצביע, כן. אני משתדל להיות בנמס. הוא האורח הראשון שהצביע כאן. אתה יודע שפה מתפרצים, תתפרץ. כן, אני שמח לעשות היסטוריה קודם כל. דבר אחד, לפני שאני נגיע לנקודה החשובה, היא אם המורות של ניב מקשיבות לתוכנית, זה אומר משהו על התרגות. חד משמעית. חד משמעית, כן. סבר להניח שהן מתות, המורות שלי. העיקר שאתה אופטימי. כן. ושאלה לדעתי חשובה, שנגיד, חזקו שלמש למד בתרצה, והתמקצע מאוד בתחום הקופי, אבל השאלה היום, הרבה משרדי פרסום מאוד מחפשים את האוברול, מי שעושה גם קמפיינים, גם זה, והשאלה אם יש באמת פתרון לזה במוסדות המקובלים. כלומר, אני מרצה במקומות שמלמדים
דיגיטל באוברול, וזה באמת משהו חשוב. יכול להיות שאתה הסופרסטאר של תרצה, אבל רוצים שתעשה גם קמפיינים. אז מה עושים במצב כזה? קמפיינים, אתה מתכוון קמפיינים ממומנים, SEO? כן, קמפיינים ממומנים. אני חושב שזה דעתי, נהיו דעתי. תמיר ממש משתתף בפינה, אתם שם לי? לא, מותר לי. לא, מעולה, אני בעד. לא, שזה שתי כתבות אחרים של המוח בעיניי. אני חושב שיש משרדים שאוהבים את הקול הזה. יש את המשרדים הגדולים שמאוד עושים את הדיכוטומיה. אני דווקא חושב שרוב המשרדים דווקא לא יחפשו את ה... קמפיינר שהוא גם קופי, שהוא גם מעצב. זה צדדים אחרים במוח. זה באמת, זה לא קשור, אבל כן אני חושב שהם יחפשו את ה... וזה גם מה שחסקו שאמר, מישהו שלא יודע רק לכתוב קריאיטיב נורא מצחיק בפייסבוק, והם יראו בתיק הבלות שלו שהוא יודע גם אולי לעשות משאל לרחוב. כאילו כן בעולם של קריאיטיב, אבל קריאיטיב יותר רחב. כאילו כולם מחפשים... كافري كذا شو ده جام وجام وجام بس لو مماش كيلو رخوق ميداي ده ديون مماش رصيني رايتهم شاسوا اسبوع ملك خلوت مفتاح كان ده مستام رصيتي جام كونسبت يافا مستام رصيتي لسبر على ده تقول لهم يوسيم خلت مفتاح بوركس بيتزا خلت مفتاح صارت كيسار لا كيلو لاما ده نذكر راك على خلا כאילו, למה זה לא... אתה אומר, יעשו בורקס מפתח. כן, סליחה, אמרת מילה חלה. כן, לא צריך, אין לי מקום במשרדי פרסום. כן. זהו, אפשר לחזור לדיון, אני רק רציתי להקל קצת. לא, אני אומר, בוא נסיים את הדיון. כן. נכון. אם אנחנו מסיימים אותו, עכשיו, מעוף הציפור, האם כל אחד מכם היה ממליץ על הלימודים שהוא עצמו עשה כן או לא? ניב? נראה לי שכן. התשובה היא כן, התשובה היא כן. התשובה היא מורכבת. יפה מאוד. אבל אני רוצה לענות, אני רוצה, תתנו לי, אני רוצה לענות. בבקשה. תראו, אני לא ממליץ. אוקיי. אני כן, אני כן ממליץ מאוד לעשות לימודי תעודה של קופי בתרצה, אצלי, אני אבוא להרצות לכם. וואו. רגע, על המתחרים, על הבית ספר נגיד, אתה ממליץ? גם. יפה. איזה מלך, גם שם הרציתי. לקקן. אלעד? אני אוטודידקט, אז אני ממליץ למישהו שבאמת מאמין שהוא יכול ללמוד בלי מסגרת מסודרת וכן הלאה, לכו על זה, לפחות תתנסו, ואפילו תקנו איזה קורס ביודמי, תראו שאתם באמת מתחברים, ואם באמת זה מתאים לכם ואתם מצליחים מדהים, אם לא, תמיד יש את האופציה של המסגרת שבאמת יכולה לעזור. אני מת על אלעד, הוא האום. הוא ממש, ממש חשוב פה. אבל בלי הסינת יהודים. לא, לא, מצוין. לא, הם אוהבים אותנו, אל תגיד. תמיר, אתה, מה אתה? אני ממליץ על התואר שעשיתי. למה, למה, למה? כי אני... כי פוגשים שם חברויות לכל החיים וכל הדברים האלה? ובסוף צריך להצדיק את הכסף שנשפך שם, אז כן, אני חד משמעית ממליץ. מדהים. ואני רוצה שבמעבר חד אך ישיר, עם התובנות האלה שקיבלנו באקדמיה, נתחיל ליישם. בוא נראה מה היו שווים הלימודים שלנו. ועכשיו עושים פרסומות. טוב, המכללות בארצות הברית מאגדות רק חלק מהאנטישמים. יש עוד אנטישמים שמסתובבים בעולם, חלקם אנחנו גם נפגוש באירוויזיון. תמיד שאנחנו מגיעים לאירוויזיון אנחנו מרגישים שכל העולם נגדנו, ונורא חשוב לנו לציין את זה. לא הפעם חברים, לא הפעם. אנחנו נעשה כל מה שביכולתנו כמסבירים, אנחנו לא רק פרסומים, אנחנו רק גם מסבירים, כדי לשכנע את אומות העולם להצביע, להצביע לישראל, לעדן גולן. רגע, אנחנו רק גברים ומדינות זה בנקבה, אז אנחנו מסגבירים להם? אנחנו מסגבירים, אנחנו מסגבירים. כל אחד מכם קיבל בדף העבודה מדינה, הוא לא גילה לנו מה המדינה. איזה שקר. אני גיליתי. אני גיליתי בטעות. אני גיליתי והחלפתי, אז אתם לא יודעים מה המדינה שלי. כל אחד מכם יבחר מדינה, וכקונסול ישראלי יסביר לאותה מדינה למה כדאי לה ומוטב לה להצביע לישראל. שימו לב מי יתחיל את הפינה, ניב. אשכרה. תראו, אני עושה, יוצא לי פה לעשות מבטאים, אני התאמנתי, בכל האימונים זה כשל. אז אין סיבה שגם עכשיו זה לא ייקשל פשוט. רק תגיד לנו מה, שנדע על מה אנחנו... אני... אנחנו לא נזהה פשוט. הכסף זה לזהות, להבין. אז זהו, שתגיד לי קצת יותר בעייתי. לא, נראה לי שאתם תזהו. רגע, אני רק אעשה, אני אעשה את ה... הבנתי מה עושה לי את ההתנייה למבטא. בוא נשמע. אז רגע, אני אגיד, אפל שטרודל, אפל שטרודל. אוקיי, בסדר. והצליחה. יום אחרי יום השואה. בדיוק. או, הנה, תבין, כבר יצא לי צרפת. אפל שטרודל. שלום לכם, גרמנים. אנחנו רגע מדברים בשפה שלכם כדי שתבינו אותנו. אנחנו לא צריכים להסביר למה הלכים להצביע לנו, הרכבת הזו יצאה כבר מזמן. אם בכל זאת צריכים תזכורת, קחו מספר. בכל מקרה, דווקא השנה נרצה שתעמדו מאחורינו אל מול האנטישמים. אתם יודעים טוב מכולם שאנחנו זקוקים לעידוד, על אף שיש לנו 6 מיליון אוהדים שרופים.
וכעוד סולידריות נדרוש שתשנו את שם ההרכב המוביל שלכם ל-Ein zwei הגנה לישראל. ונסיים בבדיחה, למה בגרמניה אתה מרגיש כמו כלב? למה? כי בכל מקום שאתה מסתכל אתה רואה גרמני. אני אמרתי קודם שהוא שונא יהודים, אבל יש מצב שניב לקח את ה... זה לא הייתי אני, זה היה הנציג קונסול. הוא היה מאוד כועס. זה היה קונסול שדיבר בשפה שהגרמנים הבינו, הבנתם? אם אני הייתי גרמני, הייתי מצביע עכשיו. ומשנה את שם ההרכב? כן. אהבתי את הצוואי. אין צוואי, הגנה לישראל. יופי. חזקוש. גם לי יש משהו. מעניין איזה מוזיקה ישימו לי. אם הייתי גרמני עכשיו הייתי גם מצביע, אבל מפלגה נציונל סוציאליסטית. המבטא היה, הוא עבד או שהוא היה משהו סלובקי כזה אולי? נגיד שכן, נגיד שכן. זה סקנדינבי יותר, אבל בסדר. אזרחי ואזרחיות פולין, אל תצביעו לנו. כל טוב, לא צריך, באמת, אנחנו נסתדר. תשכחו שביקשנו. זו הרי בקשה מאוד מוגזמת להצביע. זה ליטרלי לנקוף אצבע, אבל כנראה שזה too much בשבילכם, לנקוף אצבע בשבילנו. אין בעיה. זה לא שאתם חייבים לנו דבר או שניים אחרי השואה, כשהייתם חלק ערי ממנה. יפה, נחמד. זה אני, זה שלנו! כן. לא צריך שתעזרו לנו גם עכשיו בשואה המודרנית שאנחנו עוברים. תצביעו לגרמניה או לטורקיה, הכל סבבה לגמרי. אל תצביעו לעדן גולן בספרה 14 במוצאי השבת הקרוב. מקסימום נפסיד גם בזה ותהיה לנו מוצאי שבת שחורה. עוד אחת, התרגלנו. אנחנו כבר ננצח בקבר. יפה. אלעד, טוב, אני עשיתי מחקר. בגלל זה ישבנו קרוב, כי אנחנו גרמניה ופולין. אני עשיתי מחקר שכלל חיפוש בגוגל, ומסתבר שטורקיה היא כבר לא משתתפת באירוויזיון. שיט, אז זה הלך לי הזה. כן. אז זה קריאה שהם יחזרו לאירוויזיון. כדי להצביע לנו, יפה מאוד. למה הם לא משתתפים באירוויזיון? הם לא רואים את עצמם. הם רעים, לא? הם חברו לאירוויזיון האסיאתי או משהו כזה. אולי יש להם טעם נורא במוזיקה. לא, אולי זה כזה הומו מדי. כן, בדיוק. נראה לי שזאת, כן. אז ככה. טורקיה, אנחנו יודעים שאתם כבר לא באירוויזיון, אבל יש סיבה מעולה לחזור ולהצביע לנו. הכל כלול שלנו עובד אחרת משלכם. דוז פוע אחד ונסלח לכם על הכל. על המרמרה, על החרם, על אירוח החמאס, על הסוף של הקלה מאיסטנבול. זה פשוט, דוז פוע אחד ואנחנו פתאום, הם לא כאלה נוראים, הם בסדר. זה בסדר. ואם אתם רוצים להיות מוסלמים, אז הכי מתאים שתעברו לאירופה. ובואו, יש עוד באירוויזיון אנשים יותר אטרקטיביים מחנין זועבי. נוקב, עדיין נוקב שם. וואי, אם חנין זועבי תעלה להופיע, הרי היו כאלה שעלו עם תחפשות היטלר. נכון. אז כאילו, זה לא חדש. טוב, אנחנו מתקדמים מפה לפינה שבה אנחנו לומדים מה קרה השבוע, כי היה הרבה מאוד דברים. חלקם דיברנו, אבל לטובת הנושאים שלא דיברנו. קבלו את המבזק. תודה. ועכשיו... המבזק. חזקו, שם אתה רוצה לספר לנו מה הידיעה שלך השבוע? האמת שכן, אני רוצה. בבקשה. בגלל שאתה קרוב אליי, אני יכול לראות אפילו לפני שאתה תסתכל. אני כבר יודע, טוב, לא, אני הולך לשתות משהו. אני לא יודע אם אתם יוצא לכם לראות עיתונות מגזרית של המגזר הדתי. בטח, כל הזמן. אני מת על עיתונות מגזרית. תקשיבו, הייתי אצל ההורים שלי השבת, הם קונים את העיתונים של הקונים, זה נראה לי מחולק בחינם בבתי כנסת, לא נראה לי שמישהו משלם על זה. אנחנו, האזרחים, משלמים על זה. יפה. יפה, נוקב. אז ככה, יש קמפיין, אנחנו בקרוב אחרי יום העצמאות יחזור מושב הכנסת הבא. אולי, תלוי. יחזור מושב. אם יהיה, אם זה עדיין יהיה קיים. כן. וחוק הגיוס יעלה לכל הסיפור, כאילו יחזור מחדש. מתי ההסברה החרדי התחיל קמפיין בעיתונות של הציונות הדתית. למה? בגלל שהם יודעים שהנציגים של הנציגים היותר חרדלים כזה של הכנסת, יכול להיות שהם כן יתמכו בהם, כי הם כן קצת מבינים את הערך של לימוד תורה. אז אשכרה הם התחילו קמפיין שהולך ככה. יש כמה מודעות, אני אקריא לכם מודעה אחת. 50% מהמזרוחניקים יוצאים בשאלה במהלך שירותם הצבאי. אתם יודעים מה זה מזרוחניקים? זה הלבה למזרחי כאילו? לא, זה לא קשור למזרחי. מזרוחניקים זה דתיים לאומיים. זה כאילו מגיע מהפועל המזרחי, שזה המפדל של פעם שעברה. אז מזרחניקים זה דתיים לאומיים, והם טוענים ש-50% מהם מורידים את הכיפה במהלך שירותם הצבאי. והם חותמים ב, אם מתגייסים לא חרדים, מתי ההסברה החרדי. וואו! נפלא! ויש עוד מודעות עוקבות, יש רוב המתגייסים הדתיים נכשלים בשמיעת שירת נשים. או רבים מהמתגייסים לצהל מתפשרים על רמת הכשרות. הם טוענים... זה קופי טוב בעיניך בתור דתי? אז זהו, ושוב, זה תמיד נחתם באם מתגייסים לא חרדים. ואני שונא את זה.
אני שונא את זה, ואני קהל היעד שלהם, הם בעצם פונים אליי, אל הדתיים, אליי, אל ההורים שלי, וגם ההורים שלי שונאים את זה. זה לקצת יותר דתיים, אבל פונה, לא? כאילו, ההורים שלי הם יותר חרדים. הפריע לך שאין משפטיות שהם לא תקפו את המחקר? זה קודם כל. אבל עכשיו אני חייב להתייחס רגע ברמה, דיברנו מקודם על תרצה גרנות. כן. המשפט, אם שוטים לא נוהגים, אתם יודעים שתרצה גרנות היא יודעת את המשפט הזה, אז תדעו. וברור שזה טייק אוף על זה, אבל שימו לב שהם לא עשו את הסימטריה, כאילו בדיוק באותו קונספט, כאילו, אם שוטים לא נוהגים, זה בעצם מין אמירה ברורה שאומרת, כאשר אתם שוטים, אסור לכם לנהוג. עכשיו, הם לא אמרו, אם חרדים לא מתגייסים, כלומר, הם לא נתנו בקריאה, בכל ברור, חרדים לא אמורים להתגייס. כן. כי אנחנו מאמינים בלימוד תורה ובלה בלה בלה. הם אמרו, אם חרדים לא מתגייסים, סליחה, אם מתגייסים, לא חרדים. אם אתם מתגייסים, התוצאה של זה שלא תישארו חרדים. זה קצת שאנשים... יותר נעלב בעיניי, כי אם זה... אתם מתגייסים, בעינינו אתם לא חרדים. לא, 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 לא. לא? זה לא בעינינו אתם לא חרדים, זה אם אתם מתגייסים, התוצאה תהיה שלא תישארו חרדים, כי אתם כמו המזרוחניקים, תורידו את הכיפה ותיקשו yeah. בשירת נשים וכאלה. ואני מתאהב את זה בגלל שאני אומר, מה שווה החינוך שלכם, ומה שווה כל הלימוד תורה שלכם, אם בגלל איזה מישהו ששרה ביום הזיכרון, אתה תוריד את הכיפה. בדיוק, בגלל זה אתה תוריד את הכיפה, או בגלל שאכלת רק מאדרין ולא אולטרה מאדרין, אז זה מה שיקלקל את הנוער שלכם, אני לא אוהב את זה. וגם הקריאיטיב לא משהו. גם הקריאיטיב לא משהו, אני חייב להגיד, במשפט המקורי של תרצה גרנות, זה היה, אם שותים לא נוהגים, בשביל זה יש חברים, אז פה מבחינתי זה, אם מתגייסים לא חרדים, בשביל זה יש מזרוחניקים. וואו, יפה. מצוין. זה אני ממש לא קהל ליד, כי אשכרה הייתי נופל עוד במזרוחניקים הזה. כן, אנשים רואים את זה, אומרים מה, זה מזרחים? זה מזרחים של מזרונים. זה מזרונים ומזרחים. גם בפרק הזה אין שירת נשים. נכון. כן. נכון. יכולו להזין בכיף. אגב, חזקוש בינתיים עם הכיפה, אז מחקרית. נכון. מחקרית זה עובר. למרות שהורדתי אותה כמה פעמים, כזה, לא יודע, שהתקלחתי וזה. נכון. נכון. זה היה בצבא, במקלחת בצבא, או שזה... היה, היה. גם כשעוננתי... אני רוצה לספר לכם על משהו. יש את האתגר הידוע, הפו, פו. האתגר, דיברנו עליו לא מעט, שהראשי תיבות, כתבתי לי פה שאני לא אשכח, fake out of home. fake out of home, אתם יודעים מה אני מדבר, נכון? בטח. שהוא טרנד שהתחיל מבתי האופנה הכי גדולים בעולם, ופה בישראל לקחו אותו לעולמות המלחמה, ועשו אותו כל הזמן חטופים, וגם השבוע עשו, אגב, לרגל יום השואה, עוד איזה פייק כזה, אז הוא נגמר. למה? כי בית האופנה... יצא הודעה רשמית של מנכ״ל פו, מנכ״ל פו העולמי. מהראש... אני מדמיין אותו יושב ועושה... די. נגמר. הראשונים שעשו את זה, זה בית האופנה ז'קומוס. ז'קומוס. תחזק במבטאים. כן, אני תותח. ז'קומוס. הם התחילו את הטרנד, הם היו הראשונים שעשו את זה. אתם זוכרים שרצו תיקים ברחובות פריז? בוודאי. תיקים פו. אז ממש בשבוע או לפני שבועיים, לא משנה, הם עשו את זה באמת. הם אמרו, מה אפו שעשינו אז, נשים עכשיו באמת תיקים. ותיקים נסעו ברחובות פריז, ואנשים צילמו את זה, ואנשים נגעו בזה, וזה... אז, אז זה גרם לי להבין גם כמה אנחנו מטומטמים, כי אנחנו אומרים, וואו, תראו אתכם, וואו, תיקים לא באמת, ואז וואו, תיקים באמת, כאילו אנחנו, הכל מלהיב אותנו. אז זו הייתה הידיעה, וזה היה מגניב, וגם שראיתי את הסרטון, אמרתי, מה הקטע, בסדר, כבר עשו את זה. ואז הבנתי שזה באמת. ואז אמרתי, מפגרים, וואו, מפגרים כן. כולנו. אלעד, כן. מה הידיעה שלך? אז ככה, מסתבר שעוד להיט טיק טוק בהמשך לזה, זה שיר קראת של... קראת לי עכשיו זה? כן. איזה מלך? לא קראתי לך יניב. איזה מלך, אחי? בקטע טוב אבל. תמיד בקטע טוב. כן, אז בהמשך לזה... אתה מעדיף שיקרא לך יניב? לא! אז מסתבר שאחד הלהיטי טיק טוק חדשים זה שיר של קים ג'ונג און, לא. מה? יש לו שיר? הוא נשיא? כן, כן, זה שיר עם קליפ מאוד מרגש. שיר תעמולה כזה, נכון? כן, כן, כן. אוקיי. וכולם חופרים על קיי-פופ לאחרונה, אבל זה כבר מוגזם. אתה יכול לשיר לנו אותו? לא, אני לא יודע את זה, ואני אפחד מאוד. יש לך חולצה של דרגון בולזי, תתבייש. כן, ישר מיפן. בוא נע, זה הדבר הכי גזעני שאמרת, כי זה יפני. קטע טוב, מבחינתי זה אותו דבר, באמת, לא אכפת לי גם. לא אכפת לי לצאת גזען. באמת, הם חייזרים כולם. איך קים ג'ונג איל אומר כזה, מה פתאום בטיקטוק, זה הסינים האלה. או הג'ינג'ים האלה. כן.
אני חשבתי בהתחלה שזה קטע הומוריסטי, אבל אחרי שאנשים בטיק טוק היו בעד אוסאמה בן לאדן, אז אני כבר לא יודע לאיזה קטע הם לקחו את זה. מה, אוסאמה בן לאדן הוא ממש ישן, איך האנשים בטיק טוק מכירים אותו? מה, אתה לא מכיר שהיה את הטרנד? הם שמעו את המכתב שלו. הם קראו את המכתב שלו לאמריקה, ואמרו כאילו, בוא נה, בן אדם צודק. הוא כנראה, נעלה ואנחנו לא מעלים כלום. את המכתב של בן לאדן. אבל לאיזה ימים הגענו שאנחנו אומרים בפודקאסט, איך אתה לא מכיר את הטרנד של בן לאדן? איך אתה לא מכיר? איזה ימים הזויים הגענו בטיקטוק, באמת. הטרנד של רבין ממש חזק עכשיו. שאלה שאלה לפני השידור, איפה היית שרבין נרצח? נכון. אני ישנתי, הייתי בכיתה א'. איזה כיתה א', מה פתאום, מה אתה בן 40? אבל אני בן 33 והייתי בגן. נו, זה גם הייתי א', זה ממש הגיוני. איזה יופי, איזה ידיעות חשובות במבזק. האמת שלי יש אליבי. הורדת את הכיפה בדיוק. כן, צאין, דבר על זה אחר כך. בסדר גמור. גם תפסו את הרוצח, אני לא יודעת לספר לכם את זה, אולי ראיתם את זה בטיק טוק. כולתם לומדים לטיק טוק. לא סתם רוצח, בזרוחניק. מה אגב, הקליפ הוא מלא קוריאנים שקופצים ושמחים וכאלה, ואני תוהה אם זה יותר זול או AI לקליפ. כאילו, אתה יכול לקחת מלא צפון קוריאנים ולהגיד להם לעשות מה שאתה רוצה, וזה יש מצב שזה יותר זול מ-AI. זה לא גזעני מה שאמרת. כן. הם נראים אותו דבר כולם. לא, זה לא גזעני, זה קפיטליסט חזרי. נכון. פשוט. זו האמת, פשוט. כן. אז רגע, זה מתפוצץ בטיקטוק הדבר הזה? זה קורה? זה מתפוצץ בטיקטוק. אגב, אתם יודעים שזה נעלם אחרי 24 שעות. מה? לא הסטורי, המשתתפים. זה הומור, אהבתי, זה הומור. אבל ראית איך כולנו עליך, מה, זה טיק טוק, זה לא נעלם, אנחנו יודעים. טוב, דיברתם על הקהילה, אני בכל זאת רוצה לעמוד פה ולחזק את הקהילה שלנו, בסדר? יש לנו קהילה בפייסבוק. חודש הגאווה, חודש הבא. אנחנו מזמינים את כולכם, מאזינות ומאזינים, לחפש בפייסבוק, הפסקת פרסומות פאנל פודקאסט לתעשיית הפרסום, ולהיות חלק בקהילה שלנו. ואני לא אתן שיעליבו פה את הקהילה. אז תעלה את מה שהבטחת. ויותר, אני לא יודע אם מוכן שיעליבו את שמרית, סמנכלית השיווק שלנו. אין עליה, אין שמרית. אין. שבשבוע שעבר מאוד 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 נפגעה מההסבר הארוך שככה סיפרנו עליה והודענו ממי ומה היא. ילד, אנחנו תמיד מחכים לשמרית, אתה יודע. אני מחכה לשמרית מה שנועלתי, זה התפקיד השני שנתנו לי אחרי הלידה. ואנחנו גם בפרק הזה נחכה ומחכים לשמרית. ועכשיו אני טוב בלחכות. מחכים לשמרית. עד ששמרית תגיע אלינו למצגת המכרז המופלאה שהכנתם לה הפעם, יש לכם משהו במבוכה הכללית הזאת שיש בה חיקיון? אני אגיד משהו. כן. אני לא יודע אם יצא לי להגיד זה עוד בתוכנית, אבל אני עברתי להרי ירושלים. די! ובמסגרת... אני חייב רגע, אני חייב לקטוע אותך. בטח שקטעת. אני קיוויתי שתעלה עוד פעם. תודה שקטעת. וואו. קיוויתי, בגלל שיש לי סיפור מצחיק על סיפור שממשיך. בבקשה. וזה קשור לאלעד פרג'ון. מה? כי יש לנו חבר משותף, חלקכם מכירים אותו, קוראים לו רועי מייקל שפי. רועי מייקל שפי. והיינו יום אחד עם הולדת. חבר הספר, כן. נכון, הוא קופירייטר, מחבר ספר, סופר. סופר, כן. אלעד פרג'ון, הוא עושה מדי שנה פרג'ולדת. תדעו לכם, זה אירוע באמת, אירוע גדול, מלא אושיות. זה נשמע כמו מולדת של החמאס. כן, משהו קצת סוטה שם. אני עשיתי את זה לפני שהחמאס נהיה קול, סליחה. כן. נכון. עוד כשהם היו עם, היה להם את השירים, אתם זוכרים שגם להם היו שירים? נכון. קוף, תעשה פיגועים, זה היה להיט, אמיתי, וואו. אין עליך. וואו, היו זמנים, זמנים יפים. קיצור, היה לו יום הולדת, ואני ושפי, הוא היה גר ממש מולי, וחזרנו ביחד 20 דקות רכיבה כזה בקורקינט, ואנחנו עולים על הקורקינט ורוכבים, ופתאום הוא התחיל לשאול אותי שאלה על ברית מילה. הוא אומר לי, תגיד, מה, אבל כשחותכים את הזה, את העורלה, אולי זה פוגע בילד, אולי זה כמו, זה צער, אז למה זה מצווה? התחלנו לדון בזה, כל הנסיעה הגענו הביתה. כעבור חצי שנה היה יום הולדת לחברה אחרת שלנו משותפת, אמרנו בוא ניסע ביחד, אנחנו עולים ביחד על הקורקינט מתחת לבית שלנו, מתחילים לנסוע, ואז אמר לי, אז תגיד, בקשר לאורלה, אז הוא כאילו הוא ממשיך את זה, עכשיו זה לא שלא נפגשנו לפני זה, אנחנו, הוא בא אליי, אני באתי אליי וזה, אבל כאילו היה משהו, הקורקינט עושה לו התנאיה לאורלה, בדיוק, לעלות ביחד על הקורקינט לאיזה יום הולדת או חזרה, זה ישר כאילו אותו סיפור, וזה מזכיר לי עוד סיפור, עוד סיפור, תן לי לעצור אותך רגע, לא, סתם לא. צי להחזיר. הבנתי. כשהיינו ילדים כזה, בסוף יסודי כזה, היה לי אחד בשכונה, שתמיד היה עושה יום הולדת, אפרופו ימי הולדת, שזה היה מסיבת פיג'מות. שיושבים ורואים כל הלילה סרטים.
אצלו. זה היה הקטע שלו. והיינו רואים, וראינו איזה יום אחד, כיתה A כזה, רואים, את ה... רואים סרטים, הייתה שם איזה שחקנית, ומישהו שאל, תגידו, זה אוליב טיילור? ואמרנו לו, לא, מה פתאום, זאת לא היא, וזה, אוקיי. שנה אחרי זה, אותו הרכב, אותו יום הולדת, אותם חבר'ה, יושבים, רואים סרטים כל הלילה, פתאום רואים איזה שחקנית, ואז אחד אומר, זאת ליב טיילור. כולם ידעו. איזה קונספט, מוזר, חדש. זהו, אז אתה יכול להמשיך עם ההתנאיה המוזרה. זאת העורלה של ליב טיילור. לא, זה רק, אני דווקא עכשיו אלך למקום אחר, כי חשבתי פתאום ככה על אשתי. אני אספר לכם ככה איזה משהו. שאיתה עברת לגור בירושלים. בגלל זה הזכירה לי, אני חושב ירושלים, חושב אשתי, אשתי ירושלים, הכל זה מתחבר לי. יפה. אני אכניס אתכם ככה לעולם אינטימי, לעולם פרטי. אשתי היא החלה ממש אתמול את התופעה הנשית המיוחדת, שהופכת את הנשים למיוחדות, ואתם יודעים, התופעה... אנחנו שמחים לשמוע. כן, זה, אתם יודעים, זה מייחד אותן, זה מקסים, הם הופכות להיות מפלצות, ואנחנו צריכים לשרת אותן וכזה. ובגלל זה שוב, אנחנו מחכים לשמרי, זה סתם שיחה, כן, זה עובד כן, ברור. כן. אנחנו גם מאוד יושבים קוזי היום כזה. אבל היא לא הגיעה עדיין. החזקנו עדיין קודם. אולי היא תגיע בדיוק ברגע הזה, כי זה דווקא רלוונטי. איזה מטורף זה, אני לא יודע אם אתם חשבתם על זה בתור גברים, שאני ממש נזהר פה במילותיי, אבל איזה נשים הם היצור היחיד בטבע שמסוגל לאבד דם במשך שבוע ולהישאר בחיים. זה פשוט מטורף. ואני כל הזמן חושב על זה, אני אפילו חשבתי שטרומפלדור, טרומפלדור, הגיבור הגדול נפצע, דימם שעתיים ומת. נכון. ואישה, שבוע אפס. שלם, שורדת. זה רק מזכיר לי שאנחנו צריכים, בתור פאנל של ארבעה גברים, לחזק את הנשים, לתמוך בהם, לאהוב אותם. התחלנו עם מכללת תל חי, וסיימנו עם למה טרומפלדור לא צריך להיות גיבור בכלל. בדיוק. זה לא לימודי תקשורת שם, ובכלל לא מכללה שם. זה אפילו היחס בין נשים לגברים בכלל, הדבר הזה שאני מדבר עליו. אני בטוח שריגשת את כל המאזינות שלנו עכשיו. ששמרי תגיע, אני גם מדבר איתה. תגיד לה את זה בפנים גם. אני מקווה שהיא לא במחזור. אני מקווה. חברה שלי למדה בתל חי תואר ראשון, אז הכל מסתדר, כי הכל מתחבר. אני רוצה להעלות שני נושאים שמתקשרים לנושא הראשון, אבל לא אכפת לי, יש לי גגים מוכנים. אז אתם שמעתם שבכל המחאה של הקמפוסים הם העבירו רשימת דרישות, וחלק מהדברים שהם ביקשו זה סיון היום שאחרי וערכות ה-HIV. באמת? כן, כן, אמיתי לגמרי. הכרתי. אני אשכרה בדקתי כדי לראות שזה אמיתי. אז זה מאוד מעניין, כי כאילו אולי פחות כדאי לסמוך על השיקול דעת שלהם בכל מה שהם אומרים, אולי הם לא כל כך מבינים איך דברים עובדים כזה. זה מין לא מוגן, כן עלול להכליס נהריון ולמחלות מין, ושביעי לאוקטובר עלול להוביל למלחמה אזורית, כאילו אולי כדאי להבין את דברים עובדים בעולם. באמת הם ביקשו את זה? כן, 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 רציני לגמרי, זה אשכרה גם היה בסטורי, זה מה שמדהים. הם העלו לסטורי את רשימת הדרישות. זה מדהים, זה כמו שעומר אדן מעדכן את המאזן לסטורי. כן, זה דומה. אין לך עוד מפריעים לי, כן, יש לי, אני רוצה לדבר על נקודה שמאוד מפריעה לי כבר שנים, וסוף סוף אני נותן לדרור. נכון שמראיינים מישהו בחדשות? אז נגיד, אומרים לו תעשה כזה, תוך כדי הרעיון, מראים לו תעשה דברים שאתה עושה ביום יום, אז אתה מקליט במחשב, נכון? פשוט אומרים לו תקליט במחשב, המחשב כבוי. תקשיב, אני הייתי... זה חרפן אותי. וואו, אני מזיק. זה קרה לי, זה קרה לי. נכון, ראינו אותך לדברים. כן, אמרו לי תקום בבוקר. אשכרה, כאילו, יושב לי צלם על הראש, ואני צריך כזה לפקוח את העיניים, וכאילו לצאת לך טייקים של לקום בבוקר, שזה הטייק אחד. לא, זה היה כזה, ניסינו כמה פעמים, וקיבלו לי את התריסים, כאילו זה, אחי, כבר צהריים. היית צריך לקום ולעשות סלטה, ולהגיד ככה, אני קם בבוקר, אני עושה סלטה. נכון. גם התוכנית הזאת, אגב, היא שידור לקריאת רעיון, שאמרו לו, תעשו תוכנית כדי להראות איך זה להראות תוכנית. אתה צודק. אני אחד הדברים שהכי מפריעים לי בפודקאסטים, זה ההצגה של מוראיין שאף אחד לא מכיר. זה תמיד מרגיש שהוא מציג את זה כמו שמעולם לא מציגים בן אדם מוכר. אלעד, הוא מדבר עליך. למשל, אז נמצא איתנו ככה למי שלא מכיר, תמיד למי שלא מכיר, ברור, אף אחד לא מכיר. לשבעה מיליארד אנשים. אף פעם לא ראית רעיון עם נתניהו, אז נמצא איתנו ככה למי שלא מכיר, נתניהו, ספר קצת על עצמך, ספר מה... ספר כאילו אנחנו לא מכירים אותך. ספר כאילו אנחנו לא מכירים. אגב, היום יצא איזה כותרת ש... ביבי נתניהו, אמא של ביבי נתניהו תדליק משואה או משהו, וזה מישהי שמכינה אוכל לחיילים. איפה אתה קורא את החדשות? אני רציני, לא, תקשיבו אותו. לא, אבל יש קטע עם המצואות עכשיו. אנחנו צריכים לבדוק את הידיעות האלה. מישהי שהכינה מלא אוכל לחיילים, באמת, עשתה עבודה מבורכת, ופשוט יש לה בן שנקרא על שביבי בנימין נתניהו. אני לא צוחק. זה כבר סיפור אחר. קוראים לו בנימין, זה שם די נפוץ.
שמיני נתניהו. זה כאילו הכותרת. אז למי שלא מכיר, יש עכשיו ממש טרנד מסועות, זה מטורף, כולם מדליקים מסועות. אני לא מכיר. אני סירבתי, אגב. אני גם. אני אמרתי, לא, טוב, בסדר. הגיע אלינו לפה. אגב, נתניהו, אנחנו דיברנו בפרקים האחרונים על מי שלא שמע. אתה, השילוט של אתה הראש, אתה השם. ראיתם שעלה עכשיו, אתה הראש, ברוך השם. אוי, אוי. אוי, אני רוצה מילה אחרונה על אולפני חדשות, אם שמרית עדיין לא הגיעה. היא צועדת ממש, היא בצעדי ענק. אתה שומע את הצעדים? תמיד יש את זה, באולפן חדשות כזה מדברים, ומאחורה רואים בשקוף את האופן ספייס שלהם, נכון? ורואים שם לפעמים אנשים כזה צוחקים, פתאום צוחקים או גוללים בפייסבוק. אוכלים צהריים. אחי, רואים אותך, ניר דבורי, אתה הרגע באת, דיווחת לי פתאום מאחורה, הוא צוחק שם. אני אף פעם לא אבין את זה. גם פה ברדיו יש את זה, רק הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. פה הם באמת עובדים מאחורה. בדיוק. יופי. יופי. כן. משהו אחרון? לא. לפני ששמרית נכנסת בדלת? לא. לא, זהו, כבר 40 דקות. יאללה, שתיכנס. יאללה. טוב, ביי, שמרית, מה קורה איתה? רגע, שנייה, אחרונה. אם כבר שמרית כבר כאן, אני רק רציתי להגיד משהו. דיברנו על האירוויזיון הרבה. כן. רק לא דיברנו על כמה הדבר הזה גרוע. זה קונספט נורא נורא גרוע. אין בעיה שיעשו תחרויות אירופאיות כמו כדורגל, שכל אחד מביא ערך אחר, אבל האירוויזיון כולם שרים גרוע, כולם מנסים לשיר כמו אמריקאים. בסוף הנה גם שלנו, עדן גולן, היא שרה שיר באנגלית. אני בעד להמיר את זה לתחרות אוכל. איזה מגניב. יפה. לפי מדינות. לפי מדינות. שמכין אוכל, תראות שאתה אוכל מלא אוכל. לא אכפת לי, אבל שיהיה משהו מעניין. האירוויזיון זה לא מעניין, סתם גרוע. וגם תחשבו איזה גרוע זה שאתה יודע לפני מה היו הדירוגים. מה הקטע בזה? זה תחרות גרועה. תחרות גרועה. אבל אתה יודע, זה לא חוכמה, כי אנחנו יש לנו אוכל מכל המדינות, נכנסנו לעצמנו. אנחנו נפסיד נקודה, אנחנו מראש נגיש את הפסד. לא, אבל אוכל טעים. זה, אבל סונים אותנו. אני יכול להגיד שאנחנו... אנחנו נביא מראש. לא, יש לנו אוכל מעולה, אבל סונים אותנו. אבל אתה לא יכול לסתוב את אדם שמכין אוכל טוב. די אל עד, שמרית כאן, תפסיק. שמרית את במחזור? היי, לא שאלות ששואלים. אני לא שומע, תראי, בטלפון. מולך, בטלפון. עד כאן דברנו לפרק זה. אני גם רוצה להגיד פעם ככה. תגיד. עד כאן. נכון זה כזה... לא עשית את זה טוב. עד כאן. עד כאן דברנו לפרק זה. תודה לחברי הפאנל. אלעד, תודה. תודה שבאת. למי שמכיר. למי שמכיר. אלעד, למי שמכיר. תודה. וגם למי שלא. נבדה שחץ כשישורון. זה אנחנו. חפשו אותנו בכל אפליקציות הפודקאסטים, באתר ובאפליקציה של רדיו 103 FM. לעוד עדכונים, חדשות ומידע מסווג, אתם יודעים כבר איפה להיות בקהילה שלנו בפייסבוק. תודה מיוחדת לעניין מרוזובסקי, מיכל קלש ולכל צוות רדיו 103 FM, ואנחנו נהיה פה גם, לא תאמינו, בשבוע הבא. וואו. יאללה ביי. אתה כזה אלוף. וואו, אתה כזה מזל מאזניים. אתה אפס. הפסקת פרסומות. פאנל פודקאסט על תעשיית הפרסום. הפודקאסטים של 103 FM.